הזה. לילה טוב לעובד יחזקאל. שלום, לילה טוב ורד, מה שלומך? בסדר, לשעבר מזכיר הממשלה בממשלת אולמרט, וגם יועצו של אולמרט אז כשהיה ראש העיר בירושלים, נכון? נכון מאוד. כיום אתה יושב, יושב ראש טרה, שזו חברה לייעוץ אסטרטגי, שעושה נכון. ייעוץ בעבור חברות גדולות במשק מול משרדי ראש הממשלה, אתה יודע, הפעם קראו לזה לוביסט או מאחר, אתה קונה? לא, אני חושב שרגולציה היא נזמן מקצוע. אני חושב שכמו שלא תלכי לעניין משפטי ללא עורך דין, או לעניין כלכלי ללא יועץ מס, אסור ללכת לרגולציה ללא אנשי מקצוע, זה התמקצע מאוד, הפך להיות מדע. אני אומרת... ולכן אני בהחלט מתייחס לזה כאל מדע ומקצוע מאוד רציני. זה כמו הספר ומעצב השיער, אבל אנחנו נניח לזה. אתה מכיר היטב את כללי הטקס במקרים כאלה, כשמגיע כן. נשיא אמריקני, כשבוש היה כאן, אתה פיקעת על הטקס והתיאום מול הממשל האמריקני, תגיד לי, כמה מביך זה היה הסלפי הזה עם אורן חזן ופורץ את כללי הטקס, או שלא יודעת, אולי האוטומט שלנו על, על אורן חזן העצים יותר את העניין, וגם הכתבים הזרים ראו את התגובה שלנו והגיבו בהתאם? כן, וקודם כל לא פיקדתי, זאת אומרת, הייתי בזמנו באמת מזכיר הממשלה, והתהליך הזה של ביקור של נשיא, זה ביקור מאוד מקצועי, שמטופל על ידי שורה ארוכה מאוד של גורמים, כשבעצם באחריות לביקור נושא משרד החוץ, שהוא... אחראי על הטקס של הממשלה, מה שנקרא. תראה, הקטע עם אורן חזן הוא בעיניי השוליים של הביקור, וכן, בהחלט יש פה חלק גם מכללי משחק. אבל תפסת כותרות, תשמע, שוליים שוליים, אבל בסוף זאת התמונה שאנחנו נזכור, הסלפי של טראמפ וחזן. אני מסכים איתך, ולצערי הרב זה מסיט את תשומת הלב מהביקור המאוד מאוד חשוב הזה, שאני עדיין לא יכול לסכם אותו, לדעתי אף אחד עדיין לא יכול לסכם אותו במונחי תוכן, כי אנחנו לא כך יודעים. הוא עוד לא יודעים. נגמר, עוד לא... נכון, כן. אנחנו עוד לא יודעים מה קורה בחדרי חדרים, עדיף היה שמה שקרה עם אורן חזן לא יקרה. בכלל, עדיף לשמור על כללי טקס, מדינה זה דבר רציני, כללי טקס זה בכל זאת איזה שהם קודים בינלאומיים, ואני חושב שכשנבחר ציבור מפר את כללי הטקס, הוא חוטל את תפקידו. בוא נהיה פרים, יש סיכוי מאוד גדול שהנשיא טראמפ היה שובר את הכללים אם אורן חזן לא היה עושה את זה, נכון? גם הוא מופרע לא קטן. כן, אני מסכים איתך שאישיותו של הנשיא טראמפ היא נושא מאוד מאוד עוצמתי בהתנהלות המדינות מול המערכת האמריקאית. כן. זה נכון, אבל עדיין אני חושב שהנה, אם עצם הלב, דווקא הוא מתנהג מחוץ לארצות הברית באופן מאוד ממלכתי. הביקור שלו בסעודיה היה ביקור מאוד מכובד, גם פה בישראל, לפחות לפי מה שאני שמעתי וראיתי, הוא לא עושה טעויות, הוא לא חורג מכללי הטקס, הוא מתנהג על פיהם. אני חושב שעדיף היה להימנע מהמעשה הג'ינג'י הזה. כן. טוב, איך אתה מסתכל עד כה, אתה צופה מרחוק דרך המסכים כמונו, המסכים כן. צריך לומר כמונו, איך זה נראה לך עד עכשיו? אנחנו, יש חיר מה שנקרא בצד הביקור הזה, אנחנו נצליח להשיג פה משהו? האמת היא שעכשיו כשאת אומרת יש חיר, את מזכירה לי שאני מאוד מתגעגע לקום בבוקר איתך ברשת ג' אחרי שנים רבות, אני לא יודע, אתם ככה מרגילים אותנו לכל מיני שינויים, ואני לשינוי הזה עוד לא התרגלתי. אז עכשיו הולכים לישון ביחד. אבל מכל מקום, תראי, הביקור כמובן מתייחס לרובד הגלוי ולרובד הסמוי שלו, ומטבע הדברים הרובד הסמוי הרבה יותר חשוב. לרובד הגלוי בהחלט יש פה שינוי, יש פה נשיא מאוד אוהד לישראל, האינטרסים שלנו ושלו נתפסים כאינטרסים בהחלט חיוניים לארצות הברית באזור שלנו. הוא גם לדעתי מנסה לקרוא תיגר על התהליך שניסה לעשות אובמה. אם נשים לב, אובמה באמת למידה כזאת או אחרת זנח את בעלות בריתו הסוניות, לא לשכח את מה שקרה במצרים עם מובארק, ופתאום אנחנו רואים שהנשיא טראמפ מנסה להחזיר איזה הגמוניה סונית לאזור שלנו ולחזק את הצד שבאופן פרקטי באמת הרבה יותר מתון. זאת אומרת, אנחנו רואים את הצדדים היותר קיצוניים דווקא באזורים השיעים, וגם במובן הזה זה כמובן מאוד מאוד נוח לישראל. אבל אנחנו עדיין רחוקים מהסכמות. יש פה שאלות שכמו שאמרתי קודם, אנחנו עוד לא יודעים מה קורה איתם, אולי נדע מחר, שקשורות לבנייה בשטחים, שקשורות ליכולת של הפלסטינים לבנות בשטחי C. טוב, זה כבר ראש הממשלה ביום ראשון הבטיח כמחווה בעצם לתת את כל הצ'ופרים האלה. לא, אבל זהו, זה לא בדיוק צ'ופרים, זה בעצם, אתה יודע, שאלות שקשורות לעתיד. האם לדוגמה העיר אריאל תתרחב באלפי יחידות דיור או לא? האם הפלסטינים יוכלו לבנות בשטחי C או לא? מה קורה עם העסקה עם הסעודים? בסך הכל בואי לא נשכח שהעסקה עם הסעודים צריכה מאוד להטריד אותנו. זה נכון שבחזית הכוללת של המאבק נגד האסלאם הקיצוני אנחנו באותו צד איתם, אבל עדיין הם צד שנמצא
בקצה השני של מאזן הכוחות במזרח כן. התיכון. הנשק יכול ההפרה... לזלוג בקלות לידיים אחרות. נכון, יש כאן את ההפרה כמובן של ההתחייבות לשמור על מקורות מודיעינים באמצעות אותה הדלפה, גם שהוא אמר היום לא הזכרתי את ישראל, אתה לא צריך להזכיר את ישראל, עצם העובדה שאתה מסכן מקורות זה משהו שבאמת מטריד, והשאלה היא מה זה יעשה ליחסים האסטרטגיים שלנו עם ארצות הברית. יש פה שאלה גדולה מאוד של הסיוע האמריקאי, של המצב, של המשך התמיכה הכלכלית של האמריקאים, ומטבע הדברים... ורד, בואי נשים את הדברים על השולחן. הדיפלומטיה החשאית משחקת תפקיד הרבה יותר עוצמתי ברגעים האלה מאשר הדיפלומטיה הגלויה שאנחנו רואים. מה שאנחנו רואים זה קצה קצהו של הסיפור האמיתי של מאחורי הקלעים. יש כאן בהחלט צומת שישראל לאחריה תצטרך לעשות הערכת מצב, האם היא הולכת לתהליך מדיני, האם באמת האמירות שלו, אני מחויב לשלום, בואו ניכנס לתהליך מהיר, אלה האמירות שהוא יתרגם אותם בפועל. ואתה שמכיר את כל העניינים האלה מקרוב, כמו שאמרתי, פיקדת, אתה מסרב לומר, פיקדת, אתה ניהלת את הביקור. הייתי שותף עם הרבה שותפים אחרים. מי האנשים האלה שיודעים ונמצאים בסוד העניינים מתחת לפני השטח? מי האנשים שכרגע, בזמן שאני ואתה מדברים כרגע, כאן ברשת ב', האנשים האלה יודעים בדיוק מה קורה חוץ מראש הממשלה וחוץ מהנשיא טראמפ? יש בעניין הזה שותפי הסוד של מדינת ישראל הם יחסית קבוצה קטנה מאוד, היא כמובן מורכבת מראש הממשלה, משר ביטחון, שר חוץ, שבמקרה הזה אין, אבל בדרך כלל גם הוא חלק. למה אין? זה ראש הממשלה, זה שר הביטחון. וכן, אבל נכון, הוא ממלא את התפקיד גם כן, אבל בפועל משרד החוץ לצערי הרב פוליטית נקרע בין הרבה מאוד משרדים, ומשרד חלש מאוד היום. הקבינט הביטחוני הוא בעצם האזור שבו מתקבלות ההחלטות אצל מקבלי ההחלטות, וצמרת המערכת הביטחונית שמורכבת כמובן גם מהצבא, מהמוסד, מהשבק ומשחקנים נוספים שממלאים תפקידים. האזור הזה הוא אזור לשמחתי עדיין יחסית דיסקרטי, שומר סוד, ובאזור הזה מתנהלים... זה אם זה תלוי בנו, אתה יודע, יש עוד... גם טראמפ נמצא פה, הוא כמו שאנחנו יודעים. נכון. אצל האמריקאים זה כמובן כל מערך הייעוץ לביטחון לאומי שצמוד לנשיא, שם העסק הרבה יותר ברור, זאת אומרת, הצבא כפוף לראש המטות המשולבים, וטראמפ הוא לא רק נשיא ארצות הברית, הוא גם מפקד המטות המשולבים. אצלנו הממשלה היא המפקדת של הצבא. אז שם באמת כל התהליך הזה מרוכז יותר באזור של היועץ לביטחון לאומי והסביבה שמקיפה אותו, זאת המערכת שצמודה מאוד לנשיא, ביחד עם שר החוץ ושר הביטחון. אז זאת הסביבה שבה בסופו של דבר מתגבשים התהליכים האמיתיים. מתי אנחנו נדע מה היה שם? מתי הכל יוצא החוצה? או שיש חלק מהדברים שיעלו על פני השטח, אבל את רוב הדברים אנחנו לא באמת נדע. אז תראי, פה עוברת דווקא, את גם הניסיון שלך יודעת שנכון להיום בלילה, לאחר שטראמפ יחזור למלון, אז יהיו תדריכים לעיתונאים, סביבת ראש הממשלה תתדרך, הסביבה של השגרירות האמריקאית פה תתדרך את העיתונאים, גם הישראלים וגם האמריקאים. מטבע הדברים התדרוכים יימשכו גם מחר, ואנחנו נהיה מסוגלים גם לעקוב אחרי ההודעות הרשמיות וגם אחרי התדרוכים לעיתונאים. הם ידעו לתת לנו איזושהי הערכה כוללת, אנחנו כמובן לא נדע את כל הפרטים, אבל בהחלט בעידן של היום, עידן שבו, אני כל הזמן אומר, תם עידן החדרים הסגורים, אז בעידן של היום אנחנו כן נדע יחסית הרבה. מחר הוא נפגש עם אבו מאזן, מה להערכתך הוא הולך לומר לו? זה בהחלט עניין שצריך להסתכל עליו בקשב רב. תראי, יש לדברים הברורים, אני מחויב לשלום, אני רוצה תהליך שלום מהיר, אתה חייב להתנגד לטרור, אתה חייב לשמור על... הוא יבקש מאבו מאזן מחוות כלפי ישראל, כמו שהוא ביקש מישראל כלפי הרשות הפלסטינית? הוא יבקש מאבו מאזן, איך אומרים, להתחייב... להילחם בטרור. עד כמה, איך אומרים, איזה מחוות נוספות הפלסטינים כרגע יכולים לעשות כאשר הם בעצם לא מדינה, אלא הם רשות תחת מדינת ישראל. אז אני חושב שבאמת האזור הזה של הימנעות מטרור, ובמובן הזה הפלסטינים הרבה מאוד פעמים, אני חייב לומר, מה לעשות, תסתכלי על אזור יהודה ושומרון, יש באופן כללי בהחלט שליטה על אירועי טרור, יחד
יחד עם זאת, מדי פעם, אנחנו רואים זליגה גם של הרשות לתמיכה באזורים מאוד בעייתיים ומסוכנים. אני חושב שבעניין הזה הוא טראמפ יהיה יותר נחוש מקודמו אובמה, גם שאובמה מילולית היה במקום הזה. אבל אני עדיין חושב שהמשחק האמיתי מחר הוא לנסות להבין עד כמה הכוונות של טראמפ אמיתיות בכל מה שקשור להגיד לאבו מאזן ולנתניהו, הנה אני מתווך הוגן ואני מתכוון להיות מעורב. שימי לב שאובמה לא כפה תיווך. הוא אמר, אני פה, אם אתם רוצים קדימה. השאלה היא, האם טראמפ יכפה תיווך? האם בעצם הוא יבוא ויגיד, אני קובע לוחות זמנים, אני מייצר לכם דדליין, אני מעמיד לרשותכם את היכולות של ארצות הברית, בואו תשבו ותדברו, או האם גם הוא בעצם ידבר? זה לא טוב לנו, זה טוב לפלסטינים, אבל לישראל זה לא ממש טוב. נכון, ולכן שם אחר שם מאוד חשובה. מעניין אותי שאלה מאוד, אתה יודע, כולם מסתכלים באמת על הסלפי עם אורן חזן, אחת התמונות שבאמת מרגשת שאתה רואה את נשיא ארצות הברית עם יד ימין, מושיט את יד ימין לכותל, נוגע בכותל ככה לבדו כן. שם, איך יכול, ומתרוצצת במוחי השאלה, איך יכול להיות שנשיא ארצות הברית מכהן, זו פעם ראשונה שנמצא בכותל, זה מה, זה מחדל של משרד החוץ הישראלי, זה חוסר רצון של האמריקנים להביא לשם נשיא, מה, איך זה קרה? לא, אני חושב, שוב, אני לא שם, אני רק יכול להעריך ממה שאני ואת יודעים וקוראים, באמת לא נשען פה על מידע מעבר למה שאני קורא בעיתונים, אני חושב שזו הייתה מחווה מינימלית להתחייבות בתקופת הבחירות להעביר את השגרירות לירושלים. אז כמובן שאת השגרירות לירושלים הוא לא מעביר, ולהערכתי גם לא יעביר, אלא אם יצמחו לי שערות על כף היד, באזור שאף פעם לא גוזלות שערות. מה אתה אומר? זאת הערכה שלך שזה לא יקרה? לא יקרה. אז בוא, לדעתי, אבל פה הוא עשה מחווה. שימי לב שהוא ביצע את המחווה הזאת כמחווה שלא אפשרה לישראל, לשחקן ישראלי רשמי. נכון שרב הכותל היה שם, אבל עדיין זה לא גורם רשמי מדינתי, אלא זה מישהו שמופקד על המקומות החדשים. עדיין שמר על זה כביקור פרטי, ואין שום דבר סממן ישראלי בפני. לכן המהלך הזה, אני מסכים איתך שהוא מרגש, אני עדיין שייך ליהודים שמתרגשים כשנשיא ארצות הברית מניח יד על הכותל, אבל לצערי זה עניין הצהרתי בלבד, פורמלי בלבד, הוא מחווה קטנה להתחייבות גדולה שלא תמומש. שאלה אחרונה לפני שאני משחררת אותך לישון, נלחצת כשראיתם אותם, כשראית את טראמפ ואת כל הפמליה ככה מסתובבת רגלי, כמו שאומרים, בסמטאות העיר העתיקה? לא, המערכת, איך אומרים, את יודעת, עד שנות ה-70... אני מכירה את הסמטאות האלה כל כך מקרוב, אם קורה משהו, חס וחלילה, הדרך להכניס לשם, לצורך העניין, אפילו אמבולנס של מגן דוד אדום, למרות שהיום כבר מגן דוד אדום מאוד מצויד עם רכבים, עם רכבים קטנים מיוחדים לעיר העתיקה, אבל זה חתיכת סיפור. אני מסכים איתך, תראי, אנחנו בעידן אחר, עד שנות ה-70, אני לא יודע אם את יודעת, לדוגמה דאונינג 10, האזור הזה עד שנות ה-70 היה פתוח, כל אזרח יכול היה לדפוק על בית של ראש ממשלה, ומנהיגים הלכו ללא מאבטחים, אנחנו בעידן אחר לגמרי, תנוח דעתך, אני מוכן להמר באופן כמעט ודאי שכל האזור הזה היה סטרילי לגמרי, וגם אם נראו שם אנשים, אז הם לכל היותר ניצבים, או אנשים שמילאו תפקיד כזה או אחר. וכך? האזורים האלה היו סטרילים לחלוטין, דרך אגב, סטרילים באופן של 360 מעלות, מכל עבר, זה מבצע ענק. סגרו את השוק, הוציאו את האנשים מהבתים, וכך דונלד טראמפ, הנשיא האמריקני, הפסיד את הדרבוקה הצבעונית שלו מהשוק בעיר העתיקה. עובד יחזקאל, תודה רבה על הדברים האלה, לילה טוב. לילה טוב.